כשלא הולך לך, כשאתה מרגיש מה קורה איתי, או כל אחד והתגובות שלו למצבי לחץ או כעס שלו, אתה עדיין אוהב את השם, אתה נותן לו קו זכות, אתה נותן לו קו זכות, אתה מנסה להבין אותו שבעצם פה הוא מתקן אותך ומרים אותך לגבעים. אני אנסה להבין את זה בדוגמה קטרה. המוח שלנו יש לו תגובה אינסטינקטיבית. כלומר, אם אתה רואה עכשיו בן אדם שמשתולל ברחוב, נוסע בכביש בצורה מטורפת, האינסטינקט הראשוני אתה אומר עליו, רע. זה אינסטינקט. והאינסטינקט הראשוני, בשנייה הראשונה שאני רואה, אומר, מטורף. זו המילה הראשונה שיוצאת לך מהפה, נכון? אם אתה רגוע יותר, אז אתה אומר, ממש לא בסדר. או, אתה יודע, כל אחד והתגובות שלו. האינסטינקט הראשוני שלנו זה רע. אומר לך הקדוש ברוך הוא, תעצור את האינסטינקט הראשוני, תשתלט עליו, תנסה לחשוב קדימה. אולי אשתו בדרך לבית חולים, אולי קרה משהו, אולי חס ושלום הבן אדם עכשיו רודף אחריו איזה מחבל, לא יודע. תנסה לנצח את האינסטינקט הראשוני. כשמקבלים בשורה שלא רצינו להתבשר, המילה הראשונה שאתה אומר, אוי ואבוי. אומר לך הקדוש ברוך הוא, בצדק תשפוט את עמיתך, תחכה שנייה. תנסה להפעיל את ההיגיון הבריא שלך ולחשוב משהו חיובי, אולי זה לטובה. ומיליונים של אנשים פיתרו אותה מהעבודה ומצאו עבודה טובה יותר. מיליונים של אנשים קרה להם איזושהי תקלה בחיים שלהם, הפסידו כסף, המון כסף, ועד רבה ועד רבה זה חיזק להם את הזוגיות וזה חיזק להם את החיים. הם חזרו בתשובה והתקרבו לבורא עולם בזכות זה שהם הפסידו את ההון הגדול שלהם. כלומר, האינסטינקט הראשוני שלך שמיד אומר רע, הקדוש ברוך הוא לא מחפש את הטוב שלי, הוא לא רוצה לעשות בטובתי, למה זה קרה לי? תנסה רגע לעצור ולתת לזה עוד נשימה, עוד שלוש נשימות, ארבע נשימות, חכה.